ערב טוב, כבוד הרב. הייתי שמח שהרב ייתן לנו איזשהו חיזוק או איזשהו נקודה מסוימת להרים את הפורים בכמה רמות. קודם כל לחיים. לחיים. אנחנו כבר בכמה ימים לפני פורים. הפורים הזה, אני חושב שאני הולך עם תותחים הרבה יותר גדולים. ככל שאני מעמיק יותר בתורת הקבלה, מה שכתוב בשאר הכוונות, בנסתר, ומה שכתוב בניגלה, בפורים, אנחנו יודעים ומבינים, וכולנו יודעים את זה, שהולך לרדת ונוצר אור עצום מאוד מאוד מאוד, אבל מאוד, ברמה שכתוב על זה שאפילו באור של המשיח, שזה יהיה לעתיד לבוא, אפילו באור הזה, כן? זה לא יתבטל, זה יישאר, איך אומרים, עם פרונט, עם סימן, עם יכולת, עם כוח. אז שאלתי את עצמי, ואמרתי לעצמי, אני לא רוצה לפספס את זה. השנה אני לא רוצה לפספס את זה. מה עושים כדי לא לפספס את זה? וככל שהעמקתי יותר בכוונות של הדברים, אני קולט פתאום, השנה ככה נפל לי האסימון, כמו שאומרים, שכדי לזכות לקבל באמת את ההערה של חג הפורים, שהוא הערה יותר גדולה מיום כיפור. ואתה יודע מה? אני אגיד לך יותר מזה, זה אפילו מדלג ועובר את כל הסגולות המקובלות שכולם מדברים עליהן. יש למשל כאלה קהילות שאומרים לקום בבוקר לומר את כל התהילים, כי כל הפושט יד נותנים לו וכל מה שאתה מבקש בפורים. יש כאלה שמתמקדים יותר בסעודה, ככל אשר יינתן לך, ככל אשר תבקש יינתן לך, וכל הסגולות. אנחנו לא מבטלים שום סגולה. זה עם ישראל, זה עם של סגולה. זה עם שרוצה סגולות. אבל אני חושב שאנשים לא מצפים רק לאור של פורים, אלא גם הם רוצים להיות, איך אומרים, חלק מהאור. לקחת, שזהו, שתהיה להם הרידמפשן שלהם, הגאולה שלהם. איך אומרים, יאללה, שיהיה משהו אחר. שאני אחרי הפורים הזה לא יהיה אותו בן אדם. אז אני, ככל שהעמקתי בזה יותר, והתבוננתי בזה יותר, ראיתי שהמיקוד, הכוח, האנרגיה האמיתית של פורים, אוחזת בעיקר בנושא של מתנות לאביונים. קודם כל הרמב"ם אומר את זה. הרמב"ם מפורש אומר את זה, הלשון שלו, אולי אני לא מדייק אותה כרגע בעל פה, אבל מוטב לאדם שירבה במתנות לאביונים, מוטב לאדם, פשוט אם אתה שואל את הרמב"ם, עכשיו היינו מראיינים את הרמב"ם הקדוש, אומרים לו, הרמב"ם, מה אתה חושב על פורים? הוא אומר, מוטב לאדם שירבה במתנות לאביונים, מאשר שהוא ירבה במשלוחי מנות. וכמה אנחנו מבינים את האנרגיה הזאת? משלוחי מנות, אנחנו מתעסקים עם זה הרבה, ועם הסעודה מתעסקים הרבה, אבל תכלס, שמה תיתן את כל הכוח במתנות לאביונים. למה? כי אין שמחה גדולה ומפוארה. אין שם שמחה גדולה ומפוארה, אתה משמח את השכינה. אז איזה דבר מדהים זה ביום הפורים, ביום הגדול הזה, שהוא יותר גבוה מיום כיפור, לשמח את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, ולהיות איתו יחד בשותפות. אין דבר יותר נפלא מזה, מאשר להתמקד באמת בנושא האמיתי, שזה המתנות לאביונים. וואו. זה לא רק עניין של להתמקד במתנות לאביונים, זה שאדם ישים לב שהוא יוצא מהגדרים שלו. הרי עד אלו ידע זה על כל המצוות של פורים צריכות להיות. כן? אז עד אלו ידע גם בזה. תפסיק לחשוב, לעשות חשבונות, כסף, הכל יבוא. יהיה לך מספיק פשוט לתת בכמויות מתנות לאביונים, ולהתמקד מי חסר לו, מי צריך. ויש כל כך הרבה אנשים שצריכים. וזה הזמן שלנו כרגע להתלכד, להרגיש את האהבה הזאת בינינו, את השותפות הזאת, ולהיות ביחד עם הקדוש ברוך הוא. אין שם שמחה גדולה ומפוארה כמו מתנות לאביונים. לכן אני מבקש השנה, מכל מי ששומע את הסרטון הזה,
לא משנה לאיזה, פשוט תתמקדו כמה שיותר ותעשו את כל היכולות שלכם לתת מתנות לעברונים בהרחבה, כי שם אתם מתחברים לקדוש ברוך הוא, ושם אתם מתחברים לדרגה האמיתית של פורים. גם על פי קבלה, גם על פי נגלה, ועל פי הכל. וזה הסגולה הגדולה והאמיתית, שכל הפושט היא על מי שפושט את הידיים שלו, מוציא מהידיים שלו, נותנים לו מה שהוא מבקש. וואו. בשורות טובות לכולם, לחיים.